בשנת 1993, ערב תערוכת הבכורה של פרויקט שואה מחושך לאור, יצרה ג'וג'י שיקגו דיוקן עצמי מצויר, חושפני וכואב. בדיוקן הזה היא עומדת עירומה, מגן דוד צהוב שותת דם שמזכיר את הטלאי הצהוב מתנוסס על החזה שלה ומתחבר לפצע אדום שמגיע עד ערוותה. בחלק התחתון של הדיוקן נרשם באותיות גדולות. כולם עומדים לראות מי הייתה באמת, יהודייה ואישה. ומהרגע שבו תחשף לעולם התערוכה פרויקט שואה, הצופים שהכירו את שיקגו כיוצרת הגדולה והאמיצה של היצירה הפמיניסטית החשובה, מסיבת ארוחת הערב, יכירו גם את זהותה הנוספת, יהודייה. שיקגו מסמנת כאן אחרות כפולה, אישה ויהודייה. הקורבניות של הזהויות האלה נרמזת בתנוחת הגוף של שיקגו, שמזכירה את זו של ישו כשהוא מציג את פצעי הסטיגמטה שלו, הפצעים שנגרמו בזמן מסמור גופו אל הצלב. כ-20 שנה אחרי, בשנת 2012, ערב הבכורה של תערוכה שלה בגלריית בן אורי, המוזיאון היהודי לאומנות בלונדון, שיקגו חזרה אל הדימוי הזה והתקנה אותו. הפעם הוא אפילו חושפני יותר ופגיע יותר. זה תצלום ריאליסטי ממש, שבו שיקגו בת ה-73 עומדת עירומה, חושפת את גופה המזדקן, ועליו נראים אותם הסמלים, מגן דוד צהוב ופצע שיורד עד הערווה שלה. גם כאן שיקגו כותבת, כולם הולכים לראות מי הייתה באמת, ומסביב כתובות המילים שמספרות את האמת. המילה האמת כתובה בתוך הפה. היא אומנית, אישה, יהודייה ואישה מזדקנת. שוב שיקגו מקדימה את זמנה ועוסקת בנושא מוזנח בתולדות האומנות, הגוף של האישה הזקנה מנקודת מבט נשית. בדיוקן הזה שיקגו יוצרת חלופה לדימוי של האישה המקובל בתולדות האומנות ושמבוסס על ונוס, אלת היופי, האהבה והפריון, שמשמשת קנה מידה ליופי הנשי. שיקגו לא מתאימה לשמש ונוס, לא רק בגלל הגיל שלה, אלא גם בגלל הגזע שלה, בגלל גופה היהודי שסומן במשך ההיסטוריה באחרות. הוא סומן בחברה הנוצרית בחוסר נורמליות, בסטייה, במחלה, בסטריאוטיפים שונים כמו האף היהודי. זה היה גוף שנרדף והושמד. שיקגו, כמו אמניות פמיניסטיות אחרות, מבטאת בשני הדיוקנאות האלה את אחד ההיבטים החשובים באמנות הפמיניסטית, והוא השימוש בגוף הנשי ככלי להעברת רעיונות. זה נעשה מתוך הבנה שהגוף הוא לא רק ביולוגי, אלא גם תוצר חברתי ותרבותי, והוא מגדיר את הזהות האישית והקבוצתית שלנו. הוא מגדיר את האופן שבו אנחנו רואים אחרים, ואיך הם רואים ומגדירים אותנו. למעשה, הגוף הוא הזירה הבסיסית ביותר שבה נערכים מאבקים על שליטה, שבה מתעוררות התנגדויות וגם מוחצנים סממנים של מגדר, דת, מוסר ותרבות. בשיעור הזה נעסוק בהצטלבות הכפולה שמציעה שיקגו, הצטלבות שבין הגוף הנשי ובין הגוף היהודי, הצטלבות שבין סקסיזם לאנטישמיות, בין שוביניזם לגזענות. ביחידות הבאות נבחן יצירות של 4 אומניות. אלינה שפוצ'ניקוב הייתה יהודייה ממוצא פולני שעסקה בגופה המתפורר משני היבטים, כניצולת שואה וכחולה בסרטן השד. חנה וילקי נולדה בארצות הברית בתקופת השואה ועסקה באחרות הכפולה של היותה אישה ויהודייה וגם כחולה במחלת הסרטן. יוכבד ויינפלד היא אומנית ישראלית ממוצא פולני שחיה כיום בארצות הברית ושמעמידה את גוף האישה היהודייה במרכז העבודות שלה כבת הדור השני לשואה. ודבורה קאס האמריקאית שנולדה לאחר השואה ומתמודדת עם סטריאוטיפים על נשים יהודיות בתרבות הלבנה הגברית הנוצרית השלטת בארצות הברית. כל אחת מ4 האומניות האלה יוצרת עבודות אוטוביוגרפיות באמצעות שימוש בדימויים של הגוף הנשי היהודי.